אז אני עכשיו מחובר לקווי. טובה. טוב. אז אני מתחיל שוב את הפסקה. העולם הרוחני בונה כל אחד ואחד לעצמו בקרבו. כלומר, אז אמרנו שצריך, כדי להבין בשפה שלנו, לעומת השפה של הרב קוק, זה שצריך שיהיה העולם הרוחני שכל אחד יבנה לעצמו בקרבו. ומה יפריע לזה? יפריע לזה חוסר היכולת ההקשבה לעצמי שבי. וזה משהו עכשיו ירחיב בו, וזה יהיה הנושא שלנו בשיעור היום. הוא כותב ככה, כל תכונת ההקשבה אינה כי אם הכשרה לבניין הנצחי העצמי של היחיד. כל מרכז התורה הוא הפסוק של שמו הפרטי, ולכן זהו כל כובד הדין, כל עומק השאלה, כל איום האחריות, כל חיבוט הקבר. אז מה זה כל תכונת ההקשבה? אינה כי אם, כלומר, כל מה שיש לנו את היכולת הקשבה, זה בשביל שתהיה לנו את ההכשרה לבניין הנצחי העצמי של היחיד, שכל אחד יוכל להקשיב לעצמו. כל מה שקורה בסביבתו יהיה על מנת שהוא יוכל דרך מה שהוא קורה בסביבתו להקשיב לכל העצמי שלו. בסדר? בדרך כלל מה שיקרה זה שההקשבה שלנו לא תהיה על מנת להכשיר את הבניין הנצחי העצמי של היחיד, אלא מה שקורה מסביבנו יהיה איזשהו אוסף של רעשים שיסיחו את הדעת מתוך העצמיות שלנו. לפני שאני אמשיך את המילים הגבוהות של הרב קוק, אז הייתי רוצה לשתף אתכם בסרטון, אנימציה כזה, שאני חושב שהוא היה מפורסם לפני כמה זמן ורץ ברשתות, ואני רוצה להעלות אותו עכשיו, והוא ימחיש לנו בצורה טובה, למרות שזה רק סרטון כאילו ציורי, אבל הוא מכיל בתוכו עומק גדול, והוא יעזור לנו פה להבין את ההקשר של ההקשבה, איפה אנחנו נמצאים בעולם המודרני, ואיפה הפסקה הזאת תהיה קשורה אלינו. אז תשימו לב, למרות שהסרטון רץ מאוד מהר, והוא רק ארבע דקות, והוא רץ מאוד מהר, אבל תנסו להיות מרוכזים בפרטים, כי מי שעשה את הסרטון באמת השקיע מאמץ ומחשבה להעביר את המסר בצורה חדה ומדויקת, אז תנסו, למרות שזה רץ מהר, לעלות על הנקודות שככה רצות תוך כדי הדברים. בסדר? אז עד שהסרטון יעלה, אז אני בינתיים אמשיך להסביר את הפסקה.
טוב, מה אומרים על הסרטון? איפה, איך קוראים לסרטון הזה? צריך לשאול את רונל. Happy Day. נשלח לנו קישור. סבבה. נשלח בזום את הקישור, אבל סרטון שהבנתם מה התכוונתי, שיש בו הרבה אלמנטים שדרשו מחשבה, ואני חושב שהרב קוק לא יכול היה לצייר בדמיון סרטון כל כך מדויק שיבטא את חוסר הקשב העצמי של היחיד ושל החברה. ואני חושב שזה סרטון שמתאים לפסקה הזאת. בסדר? בעיניי הוא סרטון מדהים מצד אחד, וגם מבהיל מצד שני, והוא קשור ממש למה שעכשיו אנחנו אומרים. כל תכונת ההקשבה אינה כי היא מכשרה לבניין הנצחי העצמי של היחיד, וכל מה שראינו בסרטון זה בדיוק הפוך מהקשבה. אין שם יכולת להקשיב, הפרט נעלם בתוך אוסף של גירויים והשכות של הדעת. ממילא עכשיו נחזור אלינו עם כל מה שאמרנו עד עכשיו נכון לגבי כל העולם, כל האוניברסל, אז אצלנו היעבדות זה עוד יותר יהיה חזק. כל מרכז התורה הוא פסוק של שמו הפרטי, זאת אומרת שהאדם צריך לגלות את האות שלו בתורה, כדי שהעצמיות שלו תבוא לידי ביטוי, והוא לא יהפוך להיות עוד איזה עכבר בתוך הכרח הגדול. וזה לא סתם איזושהי המלצה טובה. הוא אומר, זה כל כובד הדין, זאת אומרת, זה מה שהאדם נותן עליו את הדין, עד כמה הוא הביא את עצמו לידי ביטוי, העצמיות שלו הופיעה בעולם. זה גם עומק השאלה, ואני חושב שהוא רומז פה לשאלה הבסיסית של היקע. כלומר, יש איזו שאלה תמידית שמלווה את האדם מאז שהוא עומד על דעתו, ועד שהוא נפטר אחרי 120, שאלת היקע, איפה אתה עומד, איפה העצמיות שלך, איפה מי שאתה, ולא עוד איזשהו אכבר עיר שכזה. לא סתם שזה איזו שאלה כללית כזאת שמרחפת באוויר, אלא כל איום האחריות, זה ביטוי מדהים, איום האחריות, יש איזה כובד של אחריות שיש על האדם להביא את העצמי שלו לידי ביטוי. ועכשיו המשפט העוד יותר מבהיל, וזה גם כל חיבוט הקבר. כן, הוא לוקח פה איזה מושג מעולם הקבלה, שהאדם אחרי 120 עובר את חיבוט הקבר של הניתוק שבין הגוף לבין הנשמה, פה הוא לוקח את זה בהקשר מאוד מאוד מעניין. הוא אומר, חיבוט הקבר זה לא איזה מושג שקורה אחרי שבן אדם נפטר. חיבוט הקבר זה משהו שקורה לאדם פה, בעולם הזה. כלומר, כשיש את הניתוק מהעצמי שלו, הוא למעשה נמצא בסבל של חיבוט הקבר. פשוט תרגום, פרשנות מדהימה של הרב קוק, למה קורה לנו כשאנחנו עכברים שכאלה. אז אני קורא עכשיו את כל החלק הראשון של הפסקה, מההתחלה. אז העולם הרוחני בונה כל אחד ואחד לעצמו בקרבו. כלומר, אמרנו שצריך לקרוא את זה, כל אחד צריך לבנות את העולם הרוחני שלו לעצמו בקרבו. ולמה זה לא יקרה? כי כל תכונת ההקשבה אינה כי היא מכשרה לבניין הנצחי העצמי של היחיד, וברגע שהוא לא יקשיב לקול העצמי שלו, אז הוא לא יבוא לידי ביטוי. וזה גם משהו שהוא לא יצא טובה, אלא כל מרכז התורה הוא הפסוק של שמו הפרטי, כל אחד יש לו את האות שלו בתורה שהוא צריך לגלות אותה. וזה לא סתם, זה כל כובד הדין, זה כל עומק השאלה, זה כל איום האחריות, זה כל חיבוט הקבר של האדם. אם כן, זאת השאלה הכי גדולה שמלווה את האדם במשך כל חייו. האם היית אתה והקשבת לכל העצמי שלך ונתת לעצמיות שלך להופיע בעולם? עד כאן החלק הראשון של הפסקה. שאלות עד כאן? אין שאלות? או שלא שומעים אותי? שומעים. שומעים? יופי, אז אני ממשיך. ויש את אשר הקשבתו היא כל כך מפולשה, עד שעובדו את הריכוז העצמי, יודע הוא שמות רבים, רק את שמו שכח ולא ידע. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על הרצף של הקשבה, אז הוא אומר, יש אשר הקשבתו היא כל כך מפולשה, כלומר, הוא כל כך מקשיב שכבר הוא לא שומע שום דבר. מה זה אומר שהוא לא שומע? הוא עובד את הריכוז העצמי, יודע הוא שמות רבים, זאת אומרת, יכול להיות שיש לו המון ידע, בשונה מהאכבר שראינו מקודם, אז האכבר הזה לא היה לו שום שם עצמי. אבל פה הוא אומר, יכול להיות אפילו שהוא יודע שמות רבים, הוא יודע המון תיאוריות ויש לו המון ידע, כמו שאנחנו נמצאים היום בעולם שלא חסר לנו שמות, כלומר, לא חסר לנו גילויים ואינפורמציות,
אבל מה? רק את שמו שכח ולא ידע. אז יש לו המון ידע, רק את עצמו הוא לא יודע. כן? וזאת המסכנות של הדור שאנחנו נמצאים בתוכו. ואז ממילא, כל המלול הריקו, ואין לו תקנה, כי אם על ידי אורלת אוזן כבירה. מה הפתרון? הוא צריך עכשיו לעשות איזה קונטרה הפוכה, ולעצום את האוזן, אורלת אוזן, כלומר, לעשות איזשהו איתום לאוזן, שהיא תמנע ממנו, מכל הקשבה, כל הרעש של כל התרבות והשכות של הדעת שהעולם שאנחנו נמצאים בתוכו מביא לנו, ואחרי כל האירוס הגדול הזה, כלומר, שהוא יעשה את החירשות הזאת, החירשות הזאת היא עיבוד כללי, כלומר, זה איזשהו כלי נשק מאוד מאוד קיצוני. איך אנחנו יודעים שהחירשות היא כלי נשק קיצוני, ככתוב במסכת נזיקין, ביטוי, חרשו נותן לו דמי כולו. זאת אומרת, בהקשר שם זה נאמר, על מישהו שעשה נזק לחבר שלו, נתן לו איזושהי מכה, והוא הפך אותו לחרש, אז הוא צריך לשלם לו דמי כולו, לא משלם לו רק את הנזק של עכשיו הוא לא שומע, זה כאילו הבן אדם הוא מת, החרש כאילו לא חי. ולכן, כשהבן אדם נמצא, בואו נחזור לפסקה שלנו, הבן אדם נמצא, כמו שאנחנו נמצאים בשטף של אינפורמציות ומודעות וכאלה שהם לא שלו, אז הוא צריך לעשות איזו פעולה קיצונית, של חירשות כזאת, שהוא צריך להחריש את עצמו מכל הרעשי רקע, ואז הוא יחזור לשמוע את הקול העצמי שלו, ואז ממילא, זה סוף הפסקה, הוא שב ומתחדש בצורה חדשה. אז אנחנו צריכים להיות באיזה מין רגישות, איפה אנחנו נמצאים, ויכול להיות שנגיע למסקנה, כל אחד באופן אישי וכחברה באופן כללי, נגיע למסקנה שאנחנו מוצפים מעודף רעשים. וכל כך הרבה רעשים שהוא קרא פה מפולשה, כן, הקשבה מפולשה, הוא שומע כל כך הרבה דברים, הוא כבר לא מסוגל לקלוט מה הקול הפנימי שלו אומר, וממילא הוא לא שומע את עצמו, אין לו את העצמיות שלו, ואז הוא הופך להיות כמו העכבר הזה שראינו מקודם. שמתם לב שבסרטון, הסרטון מתחיל מעכבר אחד, ואז הוא מתחיל לרוץ ומצטרפים אליו עוד, עד שהוא פשוט נעלם שם בתוך כל ה... אוסף אינסופי של עכברים, וכולנו הפכנו להיות עכברי כרך שכאלה. אז אם כן, זאת הנקודה המרכזית של הפסקה הזאת. בסדר? אז עוד פעם, אם אני מסכם, העולם הרוחני של כל אדם, זאת העצמיות שלו, והוא יגיע אליה בעזרת כוח ההקשבה הפנימי שלו. אני רוצה רגע להרחיב לכם טיפה מהכובעים האחרים שלי, עוד איזשהו סוגריים לגבי הקשבה. אני רוצה להראות לכם שלושה סוגי הקשבה. בואו נתחיל דווקא מהסוג הקשבה הראשון. נחזור רגע לסוג הראשון, הנה. יש לנו שלושה סוגי הקשבה כלליים, כשאנחנו מדברים על תקשורת אנושית, בין בני אדם, ואחר כך נחזור חזרה למה שדיברנו קודם, על ההקשבה הרוחנית. הסוג ראשון של הקשבה זה שהאדם קשוב לעצמו. זאת אומרת, יש מישהו שמדבר איתו, אבל הוא שומע רק את מה? הוא שומע את המילים, אבל הוא ממוקד במשמעות המילים לגביו הוא. ההקשבה היא על מנת לקדם את הטקסט העצמי שלו. המטרה היא בשביל לענות, המטרה היא בשביל לשלוט בשיחה. המטרה של ההקשבה שלו להגיע למטרה שהמקשיב הציב, אבל זהו. כלומר, זאת הקשבה ברמה מאוד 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 נמוכה. בסדר? הוא מקשיב רק בשביל לדעת מה לענות, הוא ממוקד רק במילים. זאת הקשבה מסוג נמוך. הקשבה סוג שני, היא קצת יותר גבוהה, נקרא לה הקשבה אמפתית. שימו לב גם לצורות שמלוות את ה... בצד ימין למעלה, להמחיש לנו את זה. מה זאת הקשבה אמפתית? תשומת הלב ממוקדת בדובר. טוב, סוף סוף התקדמנו, אני רואה שמולי יש בן אדם, ואני רוצה לראות את העולם כפי שהוא רואה אותו, אני מקשיב כדי לראות איך הוא מתרגם את מה שהוא רוצה לומר לי. המאזין, שזה אני מקשיב למילים, לביטויים, לרגשות, זאת אומרת, זאת הקשבה יותר רחבה, ודרך אמירת הדברים אני שם לב מה הוא אומר ואיך הוא אומר, ולא רק את מה שנאמר במילים הטרימולוגיות. המקשיב מרוכז כולו, עיניו, אוזניו וליבו, בבין שיחו. מתוך עניין להבין את המסר. אז לכאורה, הקשבה כזאת היא הקשבה מצוינת, נכון? אני לא מקשיב לעצמי כדי לדעת מה לענות לו,
אני מקשיב ורוצה באמת להיות בסימפתיה ואמפתיה למי שאני מדבר אליי. לכאורה זאת ההקשבה האידיאלית. והנה מגיע עכשיו החידוש. יש סוג שלישי של הקשבה שהוא הרבה יותר גבוה, וזאת ההקשבה שקשורה אלינו. מה זאת אומרת? תשומת הלב נתונה למרחב. כל מה שקורה בין הדובר למאזין. זאת אומרת, אני לא רק מקשיב למילים ולמה שהוא מבטא, ההקשבה הזאת נתונה לדובר ולהשפעת הנאמר על המאזין. זה הנקודה. העיקרון שעומד בבסיס ההקשבה הכוללת הוא שהדובר מעביר את הרגשות אל המקשיב. המקשיב יכול לתת שמות, להגדיר ולתאר לדובר את הרגשות שעברו אליו ולשתף אותם בחזרה לדובר. אז מה המטרה? היא לעקוב אחרי המידע שעולה באופן מילולי, אמפתי, אנרגטי, שפת גוף, תנועה, ריח, צליל, מגע ועוד. במקביל, המאזין עוקב אחר רגשות והתחושות שמתעוררות אצלו. שימו דגש, מרקר על המילה אצלו. כלומר, אני לא רק מקשיב למה שנאמר כמו שהיה קודם בהקשבה אמפתית, אלא אני מקשיב, מכניס את זה לתוכי, מאבד את כל מה ששמעתי, איפה זה פוגש אותי, ואז אני חוזר ועונה ומדבר ומעדד למי שדיבר אליי מקודם. זאת הקשבה הרבה הרבה יותר גבוהה ממה שראינו קודם. ובהקשבה השנייה חשבנו שהיא ההקשבה האידיאלית. הנה פה אנחנו מגלים שיש הקשבה מסוג שלישי, זה משהו אחר. בסדר? זה משהו שמדבר אליי. ההקשבה נתונה לדובר ולהשפעת הנאמר על המאזין. אני בתור מאזין, מה זה עושה לי? ואיפה אני מול מה ששמעתי? זאת הקשבה כוללת. הרב שלומי. כן. אפשר להסביר את זה קצת יותר טוב, כי אני לא בטוח שהבנתי את ההבדלים בין שלושתם. או משהו יותר קצר וקולע למה זה כל אחד מהסוגים. כן. אז ראשית, בוא, אני רוצה לראות איזשהו שיתוף גם, וקצת שהשיעור יהיה חי, האם יש מישהו שרוצה להסביר את ההבדל בין שלושת הסוגי הקשבה במילים אחרות ממה שאני אמרתי, כדי לעזור גם ששיבי יוכל להתחבר. הקשבה הראשונה, מי רוצה להסביר? יש מתנדב? מקשיב כדי לקדם... נכון, זה אחי, הכל טוב. כן, בכבוד, להתפרץ. מקשיב כדי לקדם את השיחה, בעצם לשמוע מילים שנאמרות, ואז לפתח את זה יותר. זאת אומרת שבהקשבה הראשונה, אין לו באמת עניין בדברים שנאמרים. זאת אומרת, הוא לא מתחבר לשיח. הוא כאילו מרגיש שהוא עכשיו בתפקיד, בתפקיד של מקשיב וצריך לענות. זאת הקשבה... כמו שבתקשורת, רוצים להוציא כותרת. העיקר שיהיה איזה כותרת פה עכשיו. כן, עכשיו תתרגם את זה לדו שיח בין שני האנשים. אז אני פוגש מישהו, או שנגיד אשתי מדברת איתי, אבל אני בכלל לא נמצא בשיחה. כלומר, אני כאילו בשיחה, אני כאילו שומע, כאילו עונה, אבל באמת, באמת, אני לא נמצא שם. אני עונה כי שמעתי משהו ואני מגיב אליו. אני לא באמת מקשיב, נכון? אז אני רק מגיב בצורה מאוד מאוד חיצונית. זאת הקשבה ברמה מאוד נמוכה. בעצם המטרה שלך זה לדבר. כן. זה הסיבה של הקשב, כאילו. כן, היא, לא היא נכנסת לאוזן ולא יורדת ללב בכלל. אני חושב שכמו שכתוב פה, הקשבת פתרון, שלא מעניין אותך באמת להקשיב לבן אדם השני, פשוט אתה רוצה להביא פתרון לשיח הזה, לבעיה שיש לבן אדם השני שמדבר איתך. ותו לא, אתה לא מנסה להפנים ובאמת להשתתף איתו ברגשות או משהו כזה. הוא שואל שאלה, כמה זה אחד ועוד אחד, אתה אומר לו שתיים, שלום על ישראל. זה מה שאני רואה את זה. השיח הוא בין האוזן לפה. זהו, זה הקו של השיחה. קו צר. בעצם אמרת וזה תגובתי. נכון. וממש זאת, ממש זאת ההגדרה, אני חושב שזו הגדרה טובה, בין האוזן לבין הפה שלי כשומע. ההקשבה השנייה, מי רוצה להסביר? מלב אל לב?
אני חשבתי להוסיף, מה שמקודם היה בין האוזן ולבין הפה, עכשיו עובר גם דרך תאי המוח. זאת אומרת, אני כן שם לב למה קורה אצל הצד השני שמדבר. אני כן רוצה לנסות להבין מה קורה לו, אני כן מקשיב למילים, לביטויים, לרגשות, לדרך אמירת הדברים, אני שם לב גם מה לא נאמר, אני מאוד מרוכז בדברים, אבל עדיין זה רק בתוך הראש שלי. אני רוצה להבין את המסר, לכן אני כאילו פותח את כל הסנסורים שלי, כדי לראות מה הצד השני אומר. אבל נכנס לאוזן, עובר דרך המוח, מפעיל את העיניים, וישר אל הפה, כתגובה. זאת המדרגה השנייה. זאת אומרת, יש תגובה. כן, יש תגובה. שהתגובה יותר משוכללת, היא תגובה שהיא מכילה את מה שנאמר ומה שלא נאמר ומה שזה אמור להביע. נכון, נכון. וזה עדיין לא ההקשבה המקסימלית. אנחנו היינו חושבים שזאת ההקשבה האידיאלית. אבל יש עכשיו מדרגה שהיא עוד יותר גבוהה ממנה. זאת המדרגה השלישית. מי רוצה להסביר את השלישית? מתנדב. אני אתנדב. המדרגה השלישית, זה נכנס דרך האוזן, עובר דרך המוח, יורד אל הלב, ואז חוזר אל הפה. בסדר? הבנו? עוד פעם, תשומת הלב נתונה למרחב, כל מה שקורה בין הדובר למאזין. לא רק מה נאמר בין הדובר לבין המאזין, אלא לכל מה שקורה בין שניהם, כשהדגש יהיה, תראו עכשיו, ההקשבה נתונה לדובר להשפעת הנאמר על המאזין, זאת אומרת, איפה זה פוגש אותי, לא מה אני עונה לו בצורה המקסימלית שהייתה מקודם, אלא איפה זה נכנס אליי, איפה אני נמצא בתוך הסיפור של הדברים שנאמרים. אז אני הופך להיות ממש אקטיבי בתוך השיח. לזה אנחנו קוראים הקשבה כוללת. העיקרון שעומד בבסיס ההקשבה כוללת, שהדובר מעביר את הרגשות אל המקשיב. המקשיב יכול לתת שמות, להגדיר ולתאר לדובר את הרגשות שעברו אליו, ולשקף אותם בחזרה לדובר. אתם רואים, פה נכנס הלב לסיפור. המטרה היא לעקוב אחרי המידע שעולה באופן מילולי, אמפתי, אנרגטי, שפת גוף, תנועה, ריח, ציל, מגע ועוד. במקביל, המאזין עוקב אחר הרגשות והתחושות שמתעוררות אצלו. זאת הנקודה. בסדר? הוא הופך להיות חלק מהסיפור. הוא לא רק מאזין ונותן תגובה במצב הטוב שבא כמו שהיה מקודם, אלא הוא הופך להיות חלק מהסיפור. מה זה אפשר לתת לזה דוגמה לדבר כזה? כן. יש לי משהו, אני פשוט לא בטוח שזה הכוונה, אז בוא נשמע אותך. אז בוא תתחיל, תתן דוגמה משלך ונראה אם אנחנו מתואם. זוכמר מספר לשלומי משהו, ושלומי בעצם מקשיב ושומע את כל הדברים, מה קורה, והוא מבין בעצם שזוכמר בבעיה, ולכן הוא בעצמו גם מצטרך, הוא עכשיו רוצה לעזור לו. אז זה לא רק איך אתה צריך לפעול, אלא גם אני עכשיו אעזור לך אחרי שדיברנו. אני אעזור לך, אבל אחרי שאני הייתי לגמרי בנעליים שלך, זאת אומרת, אני נכנסתי לתוך הסיפור לא ברמה של הבנה, אלא ברמה של הרגשה. זאת אומרת, כמו שאנחנו אומרים, כדי לענות תשובה טובה בגמרא, אתה צריך להבין מה והמינה של המקשן. אתה צריך כאילו להיכנס לנעליים שלו, בסדר? או בהקשר שלנו פה, אתה צריך להיכנס ללב שלו. בהקשבה הקודמת, אני הייתי רק בהבנה, נכנסתי לו לראש. עכשיו, אני עצמי, לא רק שמעתי את המילים, לא רק הבנתי אותם, אלא ראיתי גם המילים שלו והסיפור שהוא מספר, עברו אצלי איזושהי סירקולציה בתוכי, כבן אדם, לא כמקשיב, כמאזין. בסדר? זאת אומרת, אני ממש איתו לגמרי שותף, לגמרי, כי אני חלק מהסיפור. אני ממש מרגיש שהוא נגע בי. בסדר? אז זה משהו שהוא מעבר לאינפורמציה, מעבר לעצה טובה שנתתי לו. אני הפכתי להיות חלק מהסיפור. נכנסתי לתוך הסיפור כולו, עם כל האישיות שלי. זאת הקשבה כוללת. בסדר, שיבי, זה משהו אחר, אחר לגמרי. מודה שזה לא באמת הבנתי.
לכן אני אשמח לדוגמה שלך. או שאני מעכב את כולם. זה רק בעתית. אני רק אנסה להמחיש לפני מישהו שרצה לומר משהו. אני אומר, להמחיש נפקמינה בין ההקשבה השלישית להקשבה השנייה, זה שהמקשיב השלישי, לדוגמה, התחיל לבכות. אם משהו הוא שמע, היה אלמנט רגשי, אז הוא התחיל לבכות ממה שהוא שמע. בסדר? הוא ממש, מה זה עורר אצלו? זה עורר אצלו את הרגשות. בהקשבה הראשונה, אז הוא אמר לו, אל תבכה. בהקשבה השנייה, הוא אמר לו, אני מאוד מבין אותך. בהקשבה השלישית, הוא פשוט התחיל לבכות יחד איתו. כן, מישהו רצה לומר עוד. אני רוצה להגיד שהדו שיח של הרמה השלישית היא מאוד ספציפית, כי זה אומר שאם בן אדם, נגיד, משתף כאב מסוים, הבן אדם שמאזין יכול באמת להאזין ברמה השלישית, רק אם הוא באמת חווה את אותו כאב. לא מחייב, ממש לא. ברמה השלישית הוא מרגיש את הכאב, לכן הוא יכול, זה, הוא אומר לו, הוא, תראו את המשפט האחרון, המאזין עוקב אחר הרגשות והתחושות שמתעוררות אצלו. הוא אומר, מה בתוך הדברים פוגש בי? לא בהבנה, בהרגשה. אבל אני רוצה רגע לסגור את הסוגריים הזה שפתחנו עם שלושה סוגי הקשבה, ואני רוצה רגע לחזור עכשיו לפסקה שלנו. בסדר? כלומר, בפסקה מה היה לנו? בפסקה דיברנו, אתם רואים, כל תכונת ההקשבה, כי ההכשרה לבניין הנצחי העצמי של היחיד. זאת אומרת שאנחנו צריכים להיות מקשיבים היטב ברמה של הקשבה שלוש, למה שקורה לי ואני בתוך הסביבה. זאת אומרת, כל מה שקורה במציאות, ואיפה זה פוגש את העצמי שלי. אז זאת ההקשבה שאנחנו מדברים עליה. עכשיו, בדרך כלל, אנחנו לא נהיה ברמת הקשבה ושיח לעצמיות שלי, ברמה כזאת. בדרך כלל מה שיקרה זה שאנחנו נהיה בהקשבה הראשונה לכל מה שקורה בסביבה, יש לנו כל כך הרבה אינפורמציה שעוטפת אותנו, שאנחנו לא מסוגלים בכלל, לא מחונכים, לא נמצא לנו במודעות בכלל, להקשיב הקשבות יותר גבוהות. ולכן הוא קרא לזה פה מקודם, הקשבה מפולשת. בסדר? זוכרים את הביטוי הזה? ויש אשר הקשבתו היא כל כך מפולשה, כלומר, הוא שומע כל כך הרבה רעשים, שזה כמו הקשבה הראשונה. זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד שטחי, לא נוגע בו בכלל, זה לא באמת הקשבה אמיתית, שהוא באמת נמצא בתוך הסיפור של מה שקורה. זה כמו בן אדם שמגיע מהעבודה, מתיישב מול הטלוויזיה, רואה חדשות ועושה אוי אוי אוי. כלומר, כל מציאות החיים שלו היא אוי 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 מול הטלוויזיה, מול המבט לחדשות. בסדר? וכך במשך פרק זמן, כשהוא צובר כל כך הרבה שעות של הקשבה מפולשה, באמת לא מקשיב. זאת אומרת, הוא באמת לא נמצא בתוך הידיעות או בתחושות שלהם, במה שבאמת קורה בסיפור. כל דבר, גם אם הוא היה הכי מזעזע שבעולם, זה עוד ידיעה, זה עוד ידע. אבל זה לא פוגש אותו, זה לא פוגש את העצמי שלו. זה לא אומר לו איפה הוא בסיפור הזה, איפה הוא במהלך מה שעכשיו מרצת בחדשות. זאת הקשבה מאוד מאוד נמוכה, ותחשבו שהכמות אדירה של אנשים, כעם ישראל, בעולם כולו, נמצאים תקופה כל כך ארוכה של מאז התפתחות כלי המדיה והמידעים השונים, שאנחנו פשוט עותמים את הסוג הקשבה השלישי, כי אנחנו לא, אף פעם לא נוכל בכזה שטף של מידעים, להיות במדרגה השלישית של הקשבה, ולכן אנחנו הופכים להיות כמו העכברים האלה, שמתרוצצים, שראינו בסרטון מקודם, בסדר? ואז פשוט הופכים להיות עכברים. קמים בבוקר, הולכים לעבודה, אין שום קשב פנימי, אין שום אות בתורה שצריכה להופיע דרכי, אלא פשוט רצים אחרי העבודה, אחרי ההנאות או הריגושים, כמו עכברים שמתרוצצים שם ברחובות. ולכן הסרטון שראינו קודם הוא כל כך מדויק, הוא כל כך משקף את אותה הקשבה מפולשה שהתרבות המודרנית הביאה עלינו. ופה הרב מדבר בדיוק על המצב ההפוך, שהעולם הרוחני, כל אחד צריך לבנות לעצמו
בקרבו, להוציא בעצמו את העצמיות שלו, וזה דורש הקשבה אחרת לגמרי. הקשבה הרבה יותר פנימית כלפי מה שקורה לו עם עצמו, איפה הוא יופיע בעולם, בעצמיות שלו, ולא בשטף של הקשבה מפולשת, כמו שלצערנו קורה לנו ביום יום. זהו, פסקה קשה לעיכול, מזעזעת כשמצרפים אליה גם את הסרטון המצויר שראינו מקודם, והיא דורשת מחשבה. אני מזמין אתכם לשתף את יקיריכם בסרטון הזה ולהעלות את זה כאיזה שיח עם האישה או עם החברים, עם החברה, ולראות את הסרטון הזה עוד פעם, ועוד פעם לראות איך הסרטון משמש לנו כמראה כלפי עצמנו, כפרטיים וכלאום, לעולם בכלל. איפה אנחנו מול הסרטון הזה? האם אנחנו גם, יש בנו איזשהו חלק אכברי כזה, של יום רודף יום, כשאין לנו שום קשב לעצמיות שלנו. זאת המראה שהסרטון הזה שם בפנינו, ולכן קראתי לסרטון הזה מקודם, משהו מאוד מדהים, ומצד שני גם מבהיל, כי זה באמת באמת מאוד חד ודוקר בעיניים, לראות את המראה הזאת, שאנחנו גם סוג של אכברים. שאלות. הרב, למה מתכוון הרב קוק שהוא כותב חרשון נותן לו דמי כולו? איזה סוג של חרשות? ממש כאילו... מה זה? זה שלב בחיים שאתה מאפס את ההגדרות? איך היית מתאר את זה? תראה, קודם כל זה יכול להיות תיאור טכני, אבל יותר מזה זה תיאור של תנועה פנימית. שהבן אדם לוקח את ההגדרה הזאת של חרשו ואומר, רגע, אני חייב לעשות רגע עצירה, אני לא יכול להמשיך בכיוון אכברי כזה. בסדר? אני כאילו מנתק את עצמי מהרעשים, רעשי הרקע החברתיים, התרבותיים שאני נמצא בהם, ואני רוצה רגע לעשות שקט כדי להקשיב ולשמוע את הקול העצמי שלי. זה הביטוי חרשו נותן לו דמי כולו, כלומר, החרשות זה כאילו טוטלי. בנזק, כשבן אדם עושה נזק לחברו והופך אותו לחרש, אז הוא טוטלי גמר את הבן אדם, הוא צריך לשלם לו כאילו הוא הרג אותו. בסדר? ובהקשר שלנו, זה שהאדם, בגלל שנמצא באיזה מציאות של הקשבה מפולשת, הוא מרגיש שהוא חייב לעשות איזה קונטרה הפוכה, ללכת למדבר. להתנתק רגע מכל הרעשים כדי לחזור חזרה לעצמיות שלו. הוא מרגיש שהוא משוגע ממראה עיניו, הוא לגמרי הגיע למדרגת אכבר, ולכן הוא צריך לעשות רגע איזה פוז כזה, הפסקה, ריסט, רגע שנייה, בוא נעצור רגע, בוא נראה מה קורה פה, איפה אני תובע בתוך אוסף מידעים וידיעות, אבל אני באמת לא מקשיב לעצמי, אני רק שומע קולות ורחשים כלל עולמיים כאלה. בסדר, יניב? כן. אני גם רוצה להוסיף שזה הרבה מעבר לדעתי ממה שרואים בסרטון, האובר אינפורמציה שיש היום, שמחשים את התרדמת הזאת. פיגוע או צבע אדום או איזה סרטון לא צנוע, זה צריך להיות עם הרבה מאוד לייקים כדי שבאמת נתייחס אליו. עם הרבה מאוד רייטינג, וזה אמור לזעזע אותנו הרבה לפני. כמו למשל התוכנית הזאת שהיהודים באים, רק פתאום זה התחיל לעלות לתודעה, והמון אנשים דתיים צפו בזה, ועד שזה לא הגיע לרמה של ההפגנה, הם לא חשבו שיש בעייתיות לצפות בסדרה כזאת. כאילו איך אתה, במרוץ אתה אפילו לא שם לב כמה זה רומס לך, את הערכים שלך. כן, אתה מתאר איזו מציאות של עיניים מזוגגות מול הטלוויזיה, לא משנה מה הולך שם, אם זה סרט דמיוני או חדשות אמיתיות. כן, אבל אתה בתרדמת, אתה בכלל לא חי את מה שעובר פה, כאילו. מה שקורה כאן, זה גם משפיע עליך. כן, אני מסכים. אני מסכים. כאילו, הוא ממשיך לאכול פופקורן וקולה, מול הידיעות או מול הסרט באותה מידה, זאת אומרת, בין אם זה סרט בדיוני, בין אם זה חדשות אמיתיות, בסוף זה פופקורן וקולה.
כן, ויכול להיות שאם הייתי מוציא אותו מהסיטואציה של הפופקורן והקולה, והייתי מדבר איתו על זה באחד על אחד, הוא היה מזדעזע, כאילו, מה שהייתי אומר לו, מה שהייתי מתאר לו. אבל בגלל שהוא ראה את זה דרך המסך, אז זה עובר ככה בחופשי. הבנתי, אתה מוסיף שגם זה תלוי באיזה צינור זה מגיע. כן, זה... זומבי כזה. המדיה הופכת אותך, מצליחה להכניס לך דברים לתודעה, גם שיכול להיות שאם זה היה דרך צינור אחר, אתה לא היית מכניס. אבל בגלל שזה בא דרך המסך, אתה לא מסנן בכלל. כן, אז אתה מוסיף ומחדד שכל מה שאמרנו, יהיה עוד כפול ומכופל, כאשר זה בא דרך מדיה תקשורתית, חזותית כזאת, ולא רק ידיעה ששמענו ככה וככה. כן, אני מסכים. מין זומביות כזאת שהופכת אותנו להיות אפתים כאלה, או עכברים למציאות. בכל מקרה, מה שבכל מקרה בקשור לפסקה שלנו, זה שבכל מקרה ברור שאין עצמיות. בסדר? כלומר, הוא עצמו, עם העצמיות, הצלם אלוקים שבו, לא מופיע. זה כבר בכל מקרה נעלם ונשחק. יפה. עוד שאלות על הפסקה? לא שמעתי כרגע. אני רק שואל אם יש עוד שאלות. בסדר, אז אם אין שאלות, אז מי שרוצה יעזוב את השידור ושיהיה לכולנו שבוע טוב, ומי שרוצה להישאר ולה...